את זה אני עושה מקטרגים, באים גונבים את זה. באים סטינים, סטרה אחת, לוקחים את השפע. אז אתה ריבונו של העולם, ברור לי שאתה נותן לי. ברור לי שאתה רוצה לתת לי. אז אומר רבי לוי יצחק, כשאתה תהיה תמים בלתי חסר, מתי תהיה תמים בלתי חסר? כשתהיה עם השם אלוהיך. כשאתה הולך בהרגשה אני והוא הושיע ענה, הוא רוצה להושיע אותי יותר מה שאני רוצה להושיע את עצמי. הוא רוצה בזה, הוא אבא שלי, הוא אבינו, הוא אבינו. הוא אבא, אבא. קדוש ברוך הוא מרחם, הוא אבא. הוא מרחם. בעל התולדות כותב, למה הקדוש ברוך הוא לא ברא מיליון בני אדם כשהוא ברא מיליון דגים? שרצו המים, שרץ, חיה, עופי אופנה, למה? מה צריך אבא, אמא, אבא, אמא, ילד, אבא, אמא? למה צריך את הפרוצדורה הזאת? היית ברא מיליון בני אדם. אז אומר בעל התולדות, כדי שיקומו הילדים, יעשו צרות להורים, וההורים ירחמו על הילדים, יתפללו עליהם. והקדוש ברוך הוא אומר, אם אתה מרחם על הילדים, איך אני לא ירחם על הילדים? רק בשביל זה הקדוש ברוך הוא יצר תולדה מאב ובן. ככה אומר בעל התולדות, רבי יעקב מפולנה, שהילד שלך יעשה לך צרות, ולא ישמע לך, והבת שלך לא תזמין אותך לסנדקות. אז הרחם עליה, תפרע עליה, שתהיה בריאה ולא נורא, ואני אוהב אותה, וילדה טובה, וזה שטויות. והקדוש ברוך הוא אומר, אתה אומר, רחם על הילדים שעושים לו צרות, אז למה אני לא ארחם? הוא יותר צדיק מעני זה? מה, זה יותר צדיק מהקדוש ברוך הוא? איך יכול להיות? צדיק אדוני. אתה לא יכול יותר צדיק מהשם. אתה כופה את השם, אומר התולדות. לרחם על הבנים שלו. לכן... אומר רבי לוי יצחק, אבל כשהאדם אינו מאמין בזה, הוא אומר, לא, השם שונא אותי, אני השם נתן לי מזל רע, השם לא אוהב אותי, אני השם, הוא לא יכול להסתכל עליי. אבל כשהאדם אינו מאמין בזה, אז הוא יהיה חסר, כי אינו עושה רצון בהשם יתברך להשפיע עליו טובות. אתה לא עושה לי רצון להשפיע עליך טובות, אומר השם. אין כל הזמן יהודי צריך להיות עם עכשיו הריבונו של עולם. אתה רוצה לעשות לי רק טוב. כל דע עבי לטב עביד. אין דבר שאתה עושה לי רע השם. אין דבר כזה. אתה... אם נהיה מזה רע, אני השם. אני הבעייתי. למה אני הבעייתי? זה עוונות, זה חטאים, זה פשעים. אני הופך את השפע שלך לפשע. לקלקולים. אני הופך אותו. אתה, איך אתה רוצה להטיב לי השם? איך אתה רוצה להטיב לי? אם אדם בא בתפילה עם מחשבה כזאת לשם, אני בטוח שאתה רוצה לתת לי השם. בטוח שאתה רוצה לתת לי. לכן חייב אדם לחזק את עצמו. מה יעשה אדם? אומרת הגמרא בחגיגה, וינצל, יחזיק באמונה יתרה. תוסיף עוד אמונה על מה שיש לך. עוד כל הזמן אמונה. כל הזמן אמונה. מה יעשה אדם וינצל, יחזיק באמונה יתרה? אמונה יתרה, אומר הקומרנה, אומר בעלה, הוא קרא אדמו"ר מקומרנה בספרו אוצר הברכה. וזה מה שאמרתי, רבי יוחנן בן ברוקה אומר, כל המחלל שם שמיים בסתר, נפרעים ממנו בגלוי. המחלל שם שמיים בסתר שאינו מאמין, אשר בכל תנועה לופו של עולם, ממש לית אתר פנוי מיניהם. אדם לא מאמין שכל דבר שקורה איתו זה השם. הוא לא מאמין. אשתו קמה מאוחר, הילדים יקחו לבית ספר. הוא לא מאמין שזה השם. צועק עליה, כועס עליה, מה קד מאוחר? לא קד מאוחר, אני בכנסת לא יכול לקום. הוא לא מאמין שבכל תנועה שקרה איתו, זה הקדוש ברוך הוא שאינו מאמין, אשר בכל תנועה לופו של עולם הוא, ולית אתר פנוי מיני. כל תנועה שקורה איתו, כל תזוזה שקורה איתו בחיים, כל תזוזה שקורה איתו זה הקדוש ברוך הוא. כל דבר שקורה איתו. כל זה השם יתברך. הוא מנהל את הכל, סובב כל העלמין. לית אתר פנוי מיני. איך אומר השפת אמת? נוח ניצל לא בגלל שהיה צדיק. את האלוהים יתהלך נוח, באמונתו יחיה. צדיק, באמונתו יחיה. חיים אמונה, כל דבר. כל מה שקרה איתו, אלוהים, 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 זה אלוהים, זה אלוהים, זה אלוהים. הוא נתן לו דוח, זה קדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא. לא כיבדו אותו במפטיר. קדוש ברוך הוא, לא רוצה שאני אקרא מפטיר, מה אני אעשה?
בר מצווה הצלם לא בא זמן. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיבוא זמן, שלא יהיו תמונות, מה נעשה? התחינה הייתה מקולקלת בחתונה. התחינה אף פעם לא מתקלקלת. אבל נגיד, הייתה מקולקלת. זה הקדוש ברוך הוא, זה לא בא לעולם. זה לא שהוא הביא תחינה מאתמול. זה הקדוש ברוך הוא רצה שאנשים יאכלו תחינה מקולקלת. צער אותי רצה שם. קנית דירה. הריצוף יצא עקום. הקבלן לא רוצה לתקן. זה הקדוש ברוך הוא, זה לא הקבלן. שלח לקבלן פרחים. תודה לך, איזה דירה, איזה יופי. איזה יופי. איזה יופי. אחד אמר לי, הרב, עשיתי בדק בית בדירה, ראיתי את כל הליקויים, הלך לתבע את הקבלן ב-120 אלף שקל עכשיו. אמרתי לו, גם עליך יעשו בדק בית, מה אתה חושב? הקדוש ברוך הוא גם עשה לך בדק בית עכשיו. קיבלת דירה, תכנס, תהנה, מה יש לך? מה, יש אנשים גרים פחונים. קיבלת דירה, אתה הולך עושה בדק בית, אתה לא מתבייש, אתה יהודי אתה. לא, תשמע, פה לא שמו לי זה לחלון. אתה מחפש את הקבלן בקטנות? גם אותך הקדוש ברוך הוא יחפש בקטנות. פה על אדם ישלם לו. איך אתה פועל ככה שמתנהג איתך? אם אתה אומר, יאללה, מה אני מחפש על הקטנות? הניקוז לא טוב. מה? אני אתקן את זה, מה? שמו השם, אני יש לי דירה, אני לא ברחוב. לא, אני אתבע אותו, קחתי עורך דין, הרמוזה, אחד החזקים, הוא אומר לי. גם השם יביך עליך עורך דין, אחד החזקים. איך שאתה חי, יחיו איתך, מה אתה חושב? מה שאתה מתנהג, התנהגו איתך? על דעתפת, אתה הפוך. מה, הכל מסודר אצל השם אחד לאחד, מה אני עושה? אתה אומר לקבלן אין עליך, איזה קבלן אתה זוכה לבנות את ירושלים, הלוואי השם יבנה לך את הבית שלך גם. בונה ירושלים השם, אתה יחד עם השם כל היום אתה. אתה בונה את ירושלים, איזה קבלן. אתה אומר לך, אבל תשמע, פה קצת עקום, פה אין טיעה. נשים טיעה, כמה? מה נשים טיעה? ברוך השם יש ארבע קירות, חיים, אין מה? אומר הקומרנה, המחלל שם שמיים בסתר, שאינו מאמין שכל תנועה שיש עמו אלופו של עולם מעורלת אתר פנוי מיני. זה הקדוש ברוך הוא, מה אני רב עם אנשים? מה אני? מה איך משפטים? מה איך מתביעות? מה אני יהודי? אני מה זה זה? זה הקדוש ברוך הוא. לית אתר פנוי מיני, מה זה? אם נפצלת אוכלים לך את הברזים, ואחרי שבועיים עוד פעם נשברו. מה זה? איזה סחורה קנית? מה הכי טובה קניתי לך? הילדים שלך אולי נותנים מכות לברז. איזה מכות? מה מכות? איזה זה הקדוש ברוך הוא. החליט שאני אכליב עוד פעם ברזים, מה נעשה? הוא לטע את הפנוי מיניהם, הוא מנהל את הכל. הוא מנהל את הכל. כל ה-13 מידות רחמים של השם למי הם? מי אל כמוך? אנחנו אומרים, לא? של מיכה כתוב, מי אל כמוך? נושא עמו, או על פשע. למי? שארית! למי נושא עמו? למי שמעביר על פשעים שעושים לו? פשעו נגדך אנשים. אה, שטויות, זה הקדוש ברוך הוא, זה לא בך. כל ה-13 מידות רחמים שלי עליך, אומר השם. נשימו, איפה המידות רחמים של השם? לא רואה את המידות רחמים של השם, איפה? איפה, תראה איך אני סובל, איזה רחמים זה? אתה לא, הקדוש ברוך הוא יקביל את זה. הקדוש ברוך הוא יקביל את ה-13 מידות רחמים שלו, למי? למי נושא עוון? למי שמעביר על פשע. שארית, עושה עצמו שארית. מה זה שארית? אני סתם, זה צריך לזרוק אותי פח זבל, אני. שארית של אוכל אני, מה אני? שאריות. אם האדם עושה אהרון, נשאר לו שיריות של עץ, מה עושה איתם? אז רק אותם לילדים, צחקו איתם. מה אני אומר? שיריות אני, מה אני? אז הוא אומר, אדמו"ר מקומרנה, והוא מחלל שם שמיים בחסרון אמונה בסתר. אתה כועס, אתה מקפיד, אתה תובע, אתה מחלל שם שמיים בסתר. אתה לא רוצה להגיד זה השם, זה השם. אומר אדמו"ר מקומרנה נפרע ממנו בגלוי. אומר אדמו"ר מקומרנה נפרע ממנו בגלוי, בייסורים מרים כלענה. פתאום כולם רואים אותו סובל, הולך עם הכה,
אני קטטר, מה קרה לך, היית אדם טוב? לא האמנתי זה השם הכל, לא האמנתי שהשכן עשה מה שעשה שזה השם, לא האמנתי. מה פתאום זה? שהמנהל בעבודה עשה לי מה שעשה, לא האמנתי, רבתי איתו, מה אני? זה מריבות, קטטות, לשון הרע, כללות, האשמות, קטרקתי עליו. יונה בן עמיתה אומר לקדוש ברוך הוא, טוב מותי מחיי, וישאל את נפשו למות, הלוואי אני אמות, הלוואי אני אמות, למה תמות? שמור שבת, אני אכתפין, לא רוצה לשמור שבת, לא רוצה אני, למה אני עושה כתרוג על יהודים? אני עושה כתרוג על יהודים, אני הולך להחזיר את ענווה בתשובה, יהודים לא יחזרו בתשובה, יהיה כתרוג בגללי על יהודים, אני מעדיף למות, מעדיף לאבד עולם הבא. מהר"ל אומר, ידע יונה בן עמיתי שהכובש נבואתו אין לו חלק עולם הבא. הוא מוכן ללכת תרשישה, הוא מוכן לברוח, לאבד עולם הבא, שאני לא אקטרג על יהודי, שאני לא אגיד מילה רע על יהודי. שאני לא אקטרג, מוכן למות, לא אשמור שבת, לא אניח תפילין, לא אתפלל, לא אלמד תורה, לא אתן צדקות, לא אעשה פסח, לא סוכות. שאל את נפשו למות. אנחנו רק השכן קצת זז, זה רע, יש לו עין צרה, זה... בוא נע, מה אתה מקטריג? מה אתה מקטריג? יונה מוכן למות! רבינו הקדוש נברס לב אומר, קץ כל בשר בא לפניי, הנה משחיתה. יש אנשים שהם קץ כל בשר, כמו שכתוב. קץ שם לחושר ולכל תחליט הוא חוקר, חוקר על הבן אדם איפה הוא רע, איפה הוא לא טוב. אומר הקדוש ברוך הוא, זה משחית, לא רוצה לראות את זה. מה אתה מקטריג? מה אתה מדמת חובה? מה אתה? חפש על אשתו כמו דפוי לא בסדר, הנה היום לארוחת בוקר, בטח, לא אכפת למני, מה אכפת למני אם אני אוכל, לא אוכל, חפש, חפש, איפה היא לא בסדר, איפה, איפה? לא ענתה לי הטלפון, כן, בטח, היא לא סופרת אותי, מה, נה? אומר ברסלב, תורה למד חי, תראו מה כתוב שם, יש לך פה ליקוטי מוהר"ן? מרשים להכניס את זה למוסיוף? איזה דור אנחנו חיים, איזה דור אנחנו חיים. שיר אחד. כן, איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב. איזה טוב השם. לא, לא יכול לקרוא, זה קטן. צעירים. איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב. היי, תודה רבה לך, השם יתברך, על התשובה שבראת בעולם, תודה רבה לך. היי, על התשובה שבראת בעולם, איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב. איזה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב. כמה טוב השם, תודה רבה לך, שם יתברך, על התורה שבראת בעולם. אוי אוי, על הטובה. בחינת קט כל בשר, שעושה סוף לכל בשר. כל בן אדם חסל אותו. זה, נועב, זה, רצה, מה יש לך? מה יש לך? תן לו לחיות, אז עשה טעות יהודי. ובני אדם שהם דנים את האדם לקו חובה וחוקרים על החובות שלו, חוקרים, איפה הוא, הוא לא בזה, הייתי אותו הולך לנופש שם, סקנה, אשתו קטחה לו בראש, קח אותי, קח אותם שלום בין, מה אתה, חוקר עליו, חוקר, חוקרים, עושים חקירות. בר מינן אומר רבי ברסלב, אלה אנשים הכי רעים אלה, אלה, משחיתם את הארץ, לא יכול לסבול אותם, אומר. הוא לא עורר דין, בוא נעורר עליו דינים, בוא נדבר, בוא נהם. הוא לקטרג, כמו שכתוב, הרשעים קיים נגרש, כי השקט לא יוכל. וצריך כל אדם להקפיה לסיטה דקות כל בשר. כל אדם יש לו את זה, צריך לקפות את זה, מה אני אדבר עליו רב, מה עשה? אז עשה טעות, נגיד, כמה טעות אני עשיתי? כמה טעות עשיתי? ולהכניסו תחת הדיבור של הקדושה. כמו שכתוב, עושרי לגפן עירו, גפן דקנס ישראל, כמו שכתוב, קוד גפן זול.
וכשהוא כופף את רוחו, אז יקם שערה לדממה. גם הקדוש ברוך הוא משקיט עליו את השערות, כל הבלגן שיש לו בחיים. משקיט מעליו השם גם. אבל אם אתה עושה רוח שערה עושה דברו, אם אתה בדברים שלך עושה שערות על אנשים, זה יבוא עליך גם שערות, מה אתה חושב? טייפון יבוא עליך. קץ כל בשר. האנשים חפשים. זהו, אשתו עשתה איזה טעות אחת קטנה, זהו, היא כזאת, היא כזאת, היא כזאת. מה יש לך? אמא של הילדים שלך, מה יש לך? קץ כל בשר אתה? זהו, חסר בני אדם אתה? אז אומר הקומרנה, והוא מחלה שם שמיים בחסרון אמונה, ובהכרח נפרעים אינו בגלוי, ביסורים מרים כלענה. ובין שהוא שוגק, מחמד טיפשות ומגושם ואין לו אמונה. לא משנה למה אין לו אמונה. אפילו מחמד טיפשות, לא מרעות, הוא לא למד, פשוט. באמונה אין ערך אפיים, נדעו לכם. באמונה אין ערך אפיים. אומרים הרבה קדוש מברסלב, כשאדם נופל באמונה, ידע שדנים אותו מיד למעלה. אין ערך אפיים באמונה. יש ערך אפיים, אדם חילל שבת, יש ערך אפיים, אדם... לא מאמין שהשם עשה לי את זה. מה השכן הזה, הרע הזה, הוא הזמין לי את הפקח. מי הזמין לי את הפקח? מי התלונן שיש לי שולחנות בחוץ לחנות? זהו, זה רק הוא, הוא, הרע הזה, הוא. בלעם הזה, המן הרע הזה. מילים אומרים, כתרוגים. אז הוא לא מאמין בהשם, שזה השם. לתתר פנוי מיני, אני גם נהל את החנות שלך, אומר השם. אתה לא מבין? אני התקשרתי לפקח, אומר השם. זה הולך לצער את דוד קצת. למה? השטן רוצה להכניס אותו בית חולים היום בלילה. הולך תעשה לו צער בחנות. הולך תגיד לו, לא, לא תקני, משרד הבריאות, לא זה. תן לו דוחות, תגיד לו, אני אחזור עוד שבוע. צער אותו קצת. למה? שלא ייכנס לבית חולים. עמוס שם עכשיו. עמוס. שפעת עכשיו יש. אז הקדוש ברוך הוא רוצה טובתך. מה אתה הולך עושה? זה לא השם, זה הוא, זה הוא, זה היא, זה הגבאי הזה, לא נתן לבן שלי לקרוא תורה. בן שלי חין, הוא נתן לו, התכונן, איזה גבאי רע, תמיד קינה בי, תמיד זה. וואי וואי, אתה לא מאמין, אה? נפלת באמונה, דרך עכשיו דנים אותך למעלה. מיד עושים לך דין למעלה. מיד. שנופל באמונה, דנים אותו. אומר רבי נחמן, אז מה נעשה? הייתה לי דמעתי ליחום יומם ולילה, באמור אלי היום, היה אלוהיך. נפלת באמונה, תפקה, מהר תפקה, מהר תפקה. תפקה מהר, תמתק את הדין. ככה כתוב, הייתה לי דמעתי לחם יומם ולילה, באמור אלי. אם לא, אני לא יודע איפה אלוהים, אני לא יודע מי זה הקדוש ברוך הוא, לא מאמין שזה הוא עשה את זה. אז מה אני צריך לעשות? דמעתי לחם יומם ולילה, כמו לחם, לבכות, לבכות. לבכות בתהילים, לבכות בתפילה. לפקוד בתיקון חצות, לפקוד מה שאני יכול, לפקוד. השם, נפלתי באמונה, נפלתי, רבתי עם אשתי, נפלתי באמונה, רבתי עם הילדה, נפלתי באמונה, מה אני רב איתה? נפלתי באמונה. אמונה יתרה זה כמה אתה מאמין, תדע שאתה עוד לא מאמין, עוד תוסיף על האמונה. עוד, עוד אמונה, עוד אמונה, בואו שולם חסר לי עוד אמונה, חסר לי. בתי קודם כל, שמחה. שמחה מאמין, שמחה תדירית, בטוב וברע. קרה לו פשלה, קרה לו נזק, קרה לו עצב. לא קראו לו לברך שבע ברכות בחתונה. לא אמרו לו, יעלה הרב הגוין, הגודול, הגיבור והנורא. לא קראו לו. לא מתעצב, ברוך השם, לא קראו לי. מנוע לי קצת סממוות שנקרא כבוד, פחות סממוות של כבוד נתנו לי, איזה תענוג השם, איך אתה טוב איתי. נשאר שמח, לא נתן לו אגב להתפעל מוסף. אחד אמר לי, הרב, כל ראש השנה לא התפללתי. אתה יודע למה? אבל לא כיבדו אותי להתפלל, אני כל השנה מתפלל, נתנו לי להתפלל לשנה. כל ראש השנה לא התפללתי. לא אכלתי המחשבות שלי על הגבאי. למה עושה לי את זה? מסכן. מסכן, מסכן, מסכן. השם לא רצה שתעלה ראש השנה. בכלל מפחיל לעלות. נתנה עליי בקולה על כן סנתיה. משנה ברורה פוסק. שליח ציבור,
אינו משא פנים. הוא יודע שבשגגה הוא נכשל, לא יעלה שנכסים. אתה יודע, שגגה אתה נכשל, את קרב לזה, חביבי. לא כדאי לך. הרב מרדכי הלוי אמר לנו תמיד, תראו, אז חזנים כולם בעלי איסורים. תסתכל, בכל הבתי כנסיות, החזנים, זה סובל מהלב, זה אין לו ילדים, זה... אמרנו הרב מרדכי הלוי עליו השלום. כל השליחי ציבור בעלי איסורים. למה? כי הרב משנה ברורה אומר, השולחן ערוך אומר. מי שיודע בעצמו שאינו זהיר אפילו לא ייכשל בשגגה. שגגה לא ייכשל בלשון הרע, מראות אסורות. אם אתה יודע שאפילו בשגגה אתה נכשל, אומר, לא ייכנס לתפקיד הזה. לא יעשה, לא רוצה, עזוב אותי. אז אם אין מי, במקום שאין איש, תהיה איש. אבל אם יש, ברוך השם, הרבה רוצים לעלות. חבו, תפדלו, תעלו. טוב להודות להשם. טוב להודות להשם ולזמר ולזמר לשמחם. טוב להודות להשם. טוב להודות להשם. טוב להודות להשם ולזמר לשמחה עליון. טוב להשם ולהגיד בבוקר חזקה, ולהגיד בבוקר חי ואמונתך, ואמונתך בלילות. טוב להודות להשם ולהגיד בבוקר חסדך, ולהגיד בבוקר חסדך ואמונתך, אוי ואמונתך בלילות. על מה להודות לשם? על זה שאין לך חולצה מגועצת, ועל זה שאמבטיה מלוכלכת, אתה לא חולס את השירותים שם. להודות על זה לשם. ברוך השם, זה הצער של ישם, איזה טוב את השם. להודות לשם על זה שישאירו אותך מחוץ לבית בלי מפתח, איזה טוב את השם. איזה טוב את השם. על זה שהילד לקח את האוטו, יחזיר אותו מפורק. תודה לך השם, שאני לא התפרקתי ואוטו התפרק. איזה יופי השם, איזה, לא יצעוק עליו, איזה ידרעת. בן סורר ומורה! לא, השם, ברך שמך, טוב להודות, טוב להודות, להודות, השם, אתה עשית את זה. אומר אדמו מקומן, מי שלא מאמין יקבל סורים בגלוי. המחלה שם שמיים בסתר נפרע ממנו בגלוי. שמעון, זה רב שכתב זוהר עם אליהו הנביא. זה לא רב מקומי. אומר המחלה שם שמיים בסתר, לא מאמין בסתר שזה הכל השם. יש לו קפדות בלב, יש לו כעסים בלב, יש לו אשמות בלב. הוא לא רוצה אחד לבר מצווה של ההוא, הוא לא הולך לחתונה של ההוא, הוא פגוע מהרב שלו, הוא לא בא לשיעור. הוא פגוע מהגבאי, הוא עובר בית כנסת. וואי וואי, איזה איסורים יבואו עליך, אתה אומר אדמו מקומן, איזה מסכן אתה. למה אתה מחלל שם שמיים בסתר? איך אפשר לחלל שם שמיים בסתר? על חני שמיים זה רק בעשרה. לא, שאתה לא מאמין בסתר שזה השם. אומר אדמו מקומן. נקרא נפילת האמונה, אומר כזו שברסלה, באים על האדם חולאים, שלא תפילות ולא זכות אבות יכולים לעזור לו. אתה חייב לחזור לאמונה. תחזור לאמונה, הכל יעבור לך. תחזור לאמונה. מה האמונה? כל זה השם. זה לא חמי, זה לא הצלה, זה לא גיסי, לא אשתי, לא הילדה, לא הילדים. מה פתאום? כל זה השם, פרה שמו. הוא מנהל את כל העולם הזה. מה שהוא רוצה, אני רוצה. זהו זה. מה שהשם רוצה, אני מרוצה. מה אתה רוצה, השם? זה מה שיהיה. אני גם רוצה את זה. שכנע את עצמי שזה מה שצריך לטוב לי. זה הכי נכון. אז אומר האדמו"ר מקומרנה,
ובין שהוא שוגג מחמת טיפשות ואין לו אמונה, או שהוא מזיד, אין חילוק בזה, כיוון שאינו מאמין, בהכרח ייפרעו ממנו בגלוי במכות גדולות ורעות, חולאים רעים ונאמנים, כדי שבהכרח יודע שאין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו, מלוק כבודו, הקדוש ברוך הוא, ואני עבדו. אין עוד מלבדו, מלוק כל הארץ כבודו, הקדוש ברוך הוא, ואני עבדו. זהו, עד שתצעק אין עוד מלבדו, זה רק השם עשה לי. כשתצעק את זה, תראה כל הצרות שלך יגמרו, כל הצרות שלך יגמרו. אחד בא אליי, אומר לי, הרב, אני באר שבע אברך. הוא אומר, עשיתי איזה טעות עם אשתי, הוציאה לי צו הרחקה, אני 4 חודשים לא רואה את אשתי, לא רואה את הילדים, חמי מגבה אותה, אל תחזירי אליו, אם תחזירי אליו את לא הבת שלנו. ככה זקן יש לו, אברך, עשה איזה טעות, לא משנה מה. אמר לי, הרב, מה אני אעשה? מה אני אעזב? אתה מכיר איזה דיין? אני מכיר דיין אחד, דיין שפ, דיין צדק, אל אמונה, אין עוות, צדיק, עכשיו. מה תעשה? תפסיק להאשים את חמיך, הוא אדם רע, הוא זה, תפסיק להגיד הוא אדם רע. כולל שבת, שלח לו פרחים. עם איזה שקדים, מעט בוטנים, כמו שיעקב אבינו עשה, כנזות עשו, ככו לאיש מעט מנחה, מעט צהרים, מעט דבש, לוחות, ולות, בוטנים ושקדים. שלח לו קצת פיצוחי מזרחי. יעשה לך הנחה, גם למדת פרוד משתך. עשי לו בסקית, שלח לו עם פרח. אני אוהב אותך כמו אבא שלי. ככה פעם, פעמיים, שלוש, בכלל לא אתה, זה הקדוש ברוך הוא עושה לי. אני בגעתי בשם, בשם בגדו, כי בנים זרים יולדו, אתה יאכל עם חודש, יבוא מלך חדש, יקום עליך עכשיו. תתחיל להאמין שזה הכל השם, ואשתך הכי צדיקה בעולם, והיא לא אישה רעה, ועכשיו סוף סוף אני מכיר אותה. אחד אמר לי, אחרי 25 שנה אני מכיר כמה אשתי רעה עכשיו. אמר לי, 25 שנה לקח לי להכיר אותה. את עצמך אתה עוד לא מכיר כנראה. השם יתברך, השם, השם יתברך. עד שאתה לא תצעק אין עוד מלבדו, אין בעולם כוח חוץ ממנו, אין. כולנו בובות. ריבון העולמים, ידעתי, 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 כי הנני בידך, בידך, בעד, כי הנני בידך, בידך, בידך לבד. כחומר, כחומר, ביד, ביד, פלסטלינה, יאים גם. בצוד ותחבולות ותחבולות, עורכי דינים, שופטים, שוטרים, וכל יושבתם יעמדו לי מיני לאושנים. יבוא הרב הראשי, יבוא הבבא סאלי, אף אחד בלעדם אלעדך ללעלה עזרה וישוע ללעלה וישועה. אין עוד מלבדו, ריבונו של עולם, אנחנו חומר ביד היועצר, אין לנו בחירה בכלום, רק בלקבל או לא לקבל. אתה לא פועל כלום בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא פועל הכל. אתה לא נושם לבד, אתה לא אוכל לבד, אתה לא רואה לבד, העין שלך מצמצת כל 5 שניות, אתה עושה את זה? אתה זוכר כל 5 שניות ללחוץ על הכפתור? 17,000 פעם ביום, העין שלך מצמצת. אתה שם לב לזה בכלל? אתה יודע איפה השריר הזה, איפה הוא נמצא, איפה הוא מתחבא? מי מצמצ לך בעין? מי? אתה נושם גז, נהיה נוזל, נהיה כדוריות, אדומות. אתה הופך את הגז לנוזל? אתה יודע להפוך גז לנוזל? אם אתה תעשה את זה, תהיה מיליארדר. יותר מביל גייטס. אתה תהיה מיליארדר, אתה תהיה. אתה לא יודע, מי עושה את זה? הקדוש ברוך הוא עושה הכל, הוא מנשים אותי, הוא מאכיל אותי, הוא משקיע אותי, הוא תן לי לראות,
הוא יכין דרך חי, כל צעדה יספור, גם את הרגליים שלי לא ברשותי, איפה שהוא צריך, השם לא קיים אותך. אז מה אומרת בסוכה, נון ג' לאתר במטבעון, תמן רגליהוי מוליכון יתה. אתה לא אחראי על הרגליים שלך, השם סופר לך כל יום כמה צעדים תעשה. כלום אתה לא אחראי, אתה רק אחראי על דבר אחד, להסכים או להתנגד. הלב, טריטוריה אחת יש לשם, שהוא לא מתערב בה. ליבה בעי. אתה מקבל את זה או לא מקבל את זה? איהו זה? אבל אני יכול לשאול שאלה? תמיד. הדור הזה ברוך שם כולם צדיקים. נכון. נכון, נכון. רק אני רשע. למה לא במשיח? השם רוצה שיבוא משיח. אנחנו רוצים שיבוא משיח. נכון, נכון, נכון. אתה צודק? השם יעזור שישמע אותך. נגד זקניו כבוד, הוא מכבד זקנים. כן. אם אתה תבקש, הוא יבוא. אם אתה תבקש. אז אומר האדמו"ר מקומרנה, כדי שבהכרח יודע שאין עוד מלבדו. ואם הוא רשע, אף יבוא עליו כל המכות לא יודע. אם האדם רשע, יבוא לו צרות, גירושים, הוא לא יודע זה השם. לא, זה הוא שונא אותי, זה הוא גנב אותי, זה הוא עקץ אותי, זה הוא רימה אותי, זה השופט, זה העד מדינה, זה הזה. אני עד שאני לא ירוג אותו, אני לא ירגע. רשע, לא רוצה להודות שזה השם. הוא לא רוצה להודות שזה השם. הוא לא יודע. ימשיך לבוא עליו עוד צרות ועוד צרות ועוד צרות. ולפעמים יעשו יום טוב לשונאיו, לפעמים השם ייתן לו טוב לחסל את המצוות שלו, אבל אתה אין לך אמונה. לך אמונה בשם, זה הבסיס. השם לא רוצה כלום, רק אמונה. כל מצוותיך אמונה, אני רוצה רק אמונה, לא רוצה כלום. באמונה מתקן את הכל, אומר רבי צדוק קוראים לו, את כל העבירות אתה מתקן. שום עבירה אתה לא יישאר לך אם אתה, כמו שרבי נחמן כותב. אדם שמאמין בשם שכל מאורותיו לטובותו, מיד השם סולח לו. שנאמר, אם תמצאו יש מבקש אמונה, אסלח לה. מיד השם סולח לך על הכל. מיד, בלי תשובה. אני מאמין שזה הכל השם עושה לטובתי. הוא הולך עם הרגשה כזאת גם. לא אומר כן זה לטובתי, והוא מומר, לא מחייך, לא שר. חש, חייך, שר, שמח. אין פעם שהוא פותח ספר, לומד תורה, לא שר לקדוש ברוך הוא. קודם כל שר לשם. אז ישיר ישראל. קודם כל שר לקדוש ברוך הוא. כמו שאומר רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, כשאדם יש לו אמונה בליבו, פוצחים מפיו שירות ורננות. הסמל של האמונה, אתה רואה, אתה שר, שר לשם. כמה בא לך לשיר לשם? כמה בא לך לשיר לשם? זה סמל של האמונה. זה האמונה. והמאמין שנעשה הכל עמו בחסד. אדנות נעשה הוויה, אומר אדמו"ר מקומרנה. וכל זה באמונה שלמה, ברור ונקי. ומי שלא נקבע בליבו, אשר כל תנועה ממש לדינה דמלכותא, צריך להקיש על דלתי רחמים, צריך להתפלל, השם, אין לי אמונה, אין לי אמונה. צעוק, השם, רק תן לי אמונה, רק תן לי אמונה. תן לי להאמין בך שזה הכל אתה. אם אני אאמין שזה הכל אתה, הכל יהיה רגוע לי בחיים. יהיה רגוע, אם הוא מקרר, תקלקל, ואתה רואה שהשם בא מקלקל אותו, אתה רגוע, אתה לא כועס. השם עשה את זה, אני רגוע, זה אתה. אני מאמין שזה השם עשה, זה השם עשה, כנראה. אם אתה רואה את השם, שהקושי שביתי השם נגדי תאמין. אז אין שום בעיה. כל המרירות הולכת. כן? זה אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'וב. כששופע על האדם אמונת הבורא, מתחיל לשורר ולהודות לקדוש ברוך הוא. שכן כתיב, נפתלי האלה שבוכה, הנותן אמרי שפיר. ידוע דרגליים נקרא אמונה, כנזכר בספר האריזה. הארץ אדום רגליים. האריזה לא אומר הרגליים נקראים אמונה, זה הכינוי שלהם.
וזה שאמר נפתלי עלי שלוחה הפירוש, יש לו רגליים חזקים, שהוא אמונה. מרמז יש לו אמונה חזקה בשם. על ידי זה נותן אמרי שפל. מחמת האמונה משורר ומהולל באמרי שער, כל מה שר לשם, שער, כל מה שר. כל הזמן הוא שר לקדוש ברוך הוא. שיר הוא לא שיר חדש. כל הזמן שר לשם. קורא לו משהו, שר, קודם כל עושה שיר לקדוש ברוך הוא. בא פקח לבית, קודם כל עושה שיר. הלך הפקח, לפני שהוא מקלל אותו, עושה שיר. קודם כל שיר לקדוש ברוך הוא, וואי, איך השם, איך אתה? איך אתה מרחם עליי? איזה טוב אתה איתי השם, איך אתה? איזה טוב איתי. שיר, שיר. מה שהיה, יאי, קרלה. איי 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 מה שהים העיקר לא לפחד כלל איי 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 אבא תתקן עודיל ותאיר לי ותאיר לי את הנשמה נחל נחל לא יא מקור מקור חוכמה יא יא נחל נחל לא יא מקור מקור חוכמה יא יא נחל נחל יא מקור מקור נחל נחל מקור בלבי צחק ברדיצ'ה חזקים וברוכים.